נכון. בעיניי, הארכיטקטורה של הכנס הזה, אין לה ניטרליות בשאלת האסטרטגיה. והיא בהחלט מניחה שבהינתן החוק, אנחנו לוקחים את התפיסה העקרונית של המרכז, שהיא, אנחנו מנהלים דיונים עמוקים, גם עם מומחים שהם מומחי תוכן, גם עם מומחים שהם מומחים ולנהל את הדברים, ואנחנו מדברים על איך לדבר. אז קודם כל, איך אנחנו מדברים? אנחנו כן כוללים אנשים סביב השולחן, אנחנו מסתכלים באיזושהי צורה אופטימית קדימה ושואלים איך אנחנו יכולים להיטיב את החברה בעקבות זאת. אנחנו ממרכבים את הסכסוך, מחלקים אותו לסוגיות השונות כמו שנעשה, אנחנו מנסים לדבר על רגשות, על מערכות יחסים, אנחנו נמצאים עם אנשים שאנחנו במערכות יחסים, אנחנו לא ניתן לפיל הזה להתפוצץ שוב, למרות שהוא בהחלט קשה בתוך החדר, אנחנו לא בעיניי נמצא במקום שבו לומר אנחנו לא במשחק. חלק מלהמשיך לפאנל הבא זה להיות במשחק ולהגיד איך אנחנו לוקחים את הסוגיות השונות ועכשיו מנסים לתרגם, לא אגיד ברוח בורקיניאנית, אבל באיזושהי רוח ששואלת איך אנחנו עובדים עם הנתונים האלה ביחד. ביחד באמת עם כל האנשים סביב לשולחן, ועם הרגשות על השולחן, ועם התקווה שזה לא יתפוצץ, ועם העבודה מלמטה שבה אנחנו לא יודעים עדיין מה הידע שייבצר, בנימה אופטימית וקצת בהשתלטות של האג'נדה שלי של יישוב סכסוכים, אבל אני מאמינה באמת שברוח המרכז אנחנו נעשה הפסקה כרגע ומוכרים הרבה לכולם ונמשיך בפאנל הבא בכניסה לעומקן של הסוגיות. תודה על תודה רבה למשתתפי הדיון ותודה רבה למיכל על ההנחיה ולהובלת הדיון. נעשה הפסקה קצרצרה עכשיו ובשעה 12:10 בדיוק אנחנו נתחיל בקבוצת הדיון לבירור השפעתו של חוק הלאום. אז עכשיו אנחנו בדיוק נגיד, קבוצת הדיון בנושא שפת השילוט תתקיים בחדר 110 שזה פה בקומה מלמטה בהמשך המסדרון. קבוצת הדיון בנושא הגירה ואיחוד משפחות בחדר 300 שזה בדיוק בקומה מעלינו. הקבוצות בנושא גיור, בנושא מסחר בשבת ובנושא התיישבות קהילתית מופרדת, התקיימו פה בחדר הסגל. תודה רבה.